מה? אתם עוד פה? וואו, אוקיי, כנראה שאתם ממש אוהבים קוד. אז הנה משהו שאני בטוח שתאהבו. לולאות. זוכרים את המחשבון של מתן? זה אז שעצרנו בפרק הראשון. אז הוא עבד מצוין, אבל הייתה לו בעיה אחת. הוא ביצע חישוב רק פעם אחת. אם היינו רוצים לבצע חישוב נוסף, אז היינו צריכים לסגור את התוכנית ולהריץ אותה מחדש. זה לא כל כך הגיוני. אף אחד לא היה קונה מחשבון כזה בחיים. לפני שנתחיל לעבוד עליו, אני רוצה שנעבוד על תוכנית פשוטה, שכל מה שהיא עושה זה להדפיס Hello World למסך. אם אני ארצה להדפיס את המחרוזת 5 פעמים, אז אוקיי, אני יכול להעתיק את הקוד 5 פעמים. אבל מה אם אני ארצה להדפיס את המחרוזת 1000 פעמים, או 10,000 פעמים? אני לא באמת אשב ואעתיק את הקוד הזה כל כך הרבה פעמים. זה לא הגיוני. זאת הבעיה הראשונה שלנו. בואו נחשוב אפילו על משהו עוד יותר מסובך. אם אני ארצה להדפיס את המחרוזת X פעמים, כש-X זה מספר שאני קולט מהמשתמש, מה נעשה? זאת הבעיה השנייה שלנו. בשביל לפתור את הבעיות האלו, נשתמש בלולאות. לולאות הן חזרות על אותו קטע קוד, כל עוד תנאי מסוים מתקיים. קטע הקוד שמתבצע שוב ושוב ושוב נקרא גוף הלולאה. אנחנו נלמד על 2 סוגים של לולאות בשפת C++. לולאה ראשונה היא לולאת while, והלולאה השנייה נקראת לולאת for. ההבדל ביניהן הוא לא כל כך משמעותי. 2 לולאות שבסך הכל מבצעות קטע קוד, מספר פעמים, כל עוד תנאי מסוים, אתם כבר יודעים, מתקיים. ניתן להחליף אותן אחת בשנייה. זאת אומרת, לכתוב לולאת for באמצעות לולאת while, ולכתוב לולאת while באמצעות לולאת for. היי, אתם איתי? סבבה. אז מתי נשתמש בכל אחת מהלולאות האלו? לולאת for באה לפתור את הבעיה הראשונה, כשאני לא רוצה להעתיק קטע קוד 1000 פעמים. לולאת while לעומת זאת באה לפתור בעיה אחרת, את הבעיה השנייה. כשאני לא רוצה, או יותר נכון להגיד, לא יכול אפילו להעתיק קטע קוד מסוים, מספר לא ידוע של פעמים. בואו נפתור עכשיו את הבעיה השנייה שהצגתי. להדפיס את המחרוזת Hello World מספר פעמים לפי קלט מהמשתמש. איך נעשה את זה? כמו שראינו קודם, באמצעות לולאת while. דבר ראשון, יהיה לנו את המספר שנקלוט מהמשתמש. n-number. המשתנה i יהיה מונה הלולאה. נאפס את המשתנה ב-0 ונבדוק האם i קטן מנאמבר. כל עוד i קטן מנאמבר, הפקודות שבתוך גוף הלולאה יתבצעו. נדפיס Hello World, והכי חשוב, נעלה את המונה של i ב-1, i++. אז איך בדיוק עובדת לולאת while? כל עוד תנאי מסוים מתקיים, גוף הלולאה, זאת אומרת הקוד שנמצא בין הסוגריים המסולסלים, מתבצע. כאשר התנאי הזה כבר לא מתקיים, הלולאה נשברת, זאת אומרת הקוד שבתוך הלולאה כבר לא מתבצע, והתוכנית ממשיכה כרגיל. כל עוד תנאי הלולאה מתקיים, הלולאה תחזור ותבצע את הקוד שבגוף שלה. כאשר התנאי שקרי, כלומר לא מתקיים, הלולאה תפסיק לבצע את הקוד. בדומה למשפט התנאי, כדי לבצע יותר מפקודה אחת בגוף הלולאה, יש לתחום את בלוק הפקודות בסוגריים מסולסלים. כסטנדרט, גם כשיש משפט אחד בלבד בתוך הווייל, נקיף את הבלוק בסוגריים מסולסלים. כעת נראה דוגמה שקולטת מספרים מהמשתמש ומדפיסה כפלט את הסכום שלהם. הלולאה תיפסק כאשר המשתמש יזין את המספר מינוס 999. לאחר מכן יודפס הפלט שזהו סכום המספרים. המשתנה הראשון, n-num, יהיה קלט מהמשתמש. המשתנה השני, int n-sum, יהיה הצובר שלנו. זאת אומרת, הוא יכיל את הסכום של כל המספרים עד כה. בהתחלה
נתחיל אותו ב-0. נקלוט קלט מהמשתמש ונבדוק. כל עוד הקלט שונה ממינוס 999, נוסיף לסכום את הקלט, נקלוט קלט חדש, לבסוף נדפיס את הסכום למשתמש. תחילה התוכנית תאפס את הצובר שלנו, המשתנה n_sum. בלולאה נוסיף למשתנה זה את המספרים שהמשתמש הקליד. לכן בהתחלה הסכום צריך להיות 0. לאחר הקלט הראשון נגיע אל תחילת הלולאה. שם נבדוק את התנאי. כאשר נכתוב while num שונה ממינוס 999, כל עוד המספר הראשון שונה ממינוס 999, הקוד שבגוף הלולאה יתבצע. אם המשתמש מקליד מינוס 999 כמספר ראשון, התוכנית תקפוץ ישר אל השורה האחרונה ותדפיס את הסכום, שאין פלא הוא 0. בואו נברר מה יקרה אם המספר הראשון שנקלט שונה ממינוס 999. למשל המשתמש יקליד 7. במקרה כזה, תוצאת הביטוי שבתנאי הלולאה תהיה true, כי המספר הוא לא מינוס 999, והקוד שבתוך גוף הלולאה יתבצע. הפקודה הראשונה שבגוף הלולאה תוסיף את הערך הנקלט, 7, השמור במשתנה n_num לתוך הצובר שלנו. בדוגמה שלנו, הצובר הזה יקבל את הערך 7. לאחר שאיבדנו את המספר הראשון, אין בו צורך יותר, ולכן נעבור אל המספר הבא. cin יקלוט את המספר הבא, נגיד 4. עכשיו התוכנית תקפוץ לתחילת הלולאה, ושוב תבדוק את התנאי. כיוון ש4 שונה ממינוס 999, התוכנית תיכנס ללולאה, והצובר יגדל לערך 11, שזה 7 ועוד 4. כך התוכנית תחזור חלילה, עד שיקלט מינוס 999. שימו לב שקטע קוד זה יעבוד גם עם מספרים שליליים. לכן, עבור קלט כמו 7, 4, מינוס 20, 51 ולבסוף מינוס 999, יהיה הפלט 42. הערה. מבנה הלולאה שראינו עכשיו נקרא לולאת זקיף. בלולאה הזו אנו מגדירים מספר שיהווה זקיף, שהוא סימן לסוף הקלט. בדוגמה שלנו בחרנו במספר מינוס 999. במבנה של לולאת זקיף יש קלט לפני הלולאה, ולאחר מכן בתוך הלולאה קיימות פעולות עיבוד, הוספה לצובר וקלט נוסף. זה מבנה מאוד פופולרי וחשוב שתכירו אותו. יש לנו חוב קטן למתן, מחשבון שיבצע חישוב שוב ושוב. מה שנעשה עכשיו יהיה לכתוב תוכנית שמאוד דומה למחשבון של מתן. התוספת היחידה היא שנוסיף תו שיהווה זקיף. זוכרים? הזקיף יהיה מסוג קר שמסמל תו. נקרא לו C-Option, והערך ההתחלתי שלו יהיה Y, שיהווה Yes. זאת אומרת כן, להמשיך לקלוט. כל עוד התו הזה עדיין Y, המשמעות של זה שאנחנו רוצים להמשיך לבצע פעולות במחשבון. ברגע שהמשתמש יזין תו שהוא לא Y, התנאי בלולאה לא יתבצע, כיוון ש-C-Option לא יהיה שווה ל-Y, והמחשבון יפסיק לעבוד. עד עכשיו דיברנו על לולאות while. בסרטון הבא נדבר על לולאות for.